אז היום אנחנו בעמק החולה, באנו לראות פה ציפורים וללמוד על הנדידה הגדולה של עמק החולה. אנחנו פה עם נועה. היי. היא יודעת. צפר עכשיו עם העדשה הענקית שלך? כן, מתבייש. אתה מעוניין עכשיו בציפורים? יותר, כן. לי היה אנטי לכל הנושא הזה, ועכשיו יש לי פחות אנטי. אף פעם לא היה לי אנטי, פשוט אני לא מצליח... תמיד אני שומע, נדידה בישראל, זה כזה נשמע חינוכי מעצבן. אבל עכשיו לא? התבגרת. לא, אני באמת מתלהב, תראה, יש פה 1000 סוגים של חיות, זה מגניב ממש. נטע אמר שזה מגניב, אז אפשר להמשיך לצפות בסרטון. מה זה השטויות האלה? אני נועה, אני אוהבת חיות, לא רק ציפורים, אני אוהבת יונקים גם מאוד. תמיד טיילתי בתור ילדה כזה בחוגי סיור. בצבא הייתי מורה חיילת. ניצח. כן, נכון. ואז גיליתי שמעניין אותי, כאילו, הבעלי חיים בתוך העולם, הטבע. כל העבודות שלי היו קשורות לטבע בצורה ישירה, שקשורות ממש לחיות. עבדתי הרבה במחקרים של ציפורים. תמיד היה לי חלום להגיע לאפריקה, כזה כל מי שממש אוהב בעלי חיים, אז זה המקום להגיע אליו. להדריך שם ולנסוע לספארי ולראות את כל החיות הגדולות. ואז זה קרה. גם מדריכת ספארי. כן, זה הבייבי של החיים כזה. מה אתה עושה? זה מאוד מגניב. תודה רבה לקפה טורקי. תודה רבה לקפה טורקי שתומכים בסרטון הזה, בשיתוף עם המטייל. זה ממש עוזר לנו ליצור. אפשר להתחיל את הסרטון עכשיו. התחלנו את הבוקר בקרן נפתלי, בזריחה. למה? זהו, מה שאני... למה לקחת אותנו לשם כל כך מוקדם? למה אנחנו דווקא פה? אז זה נותן לנו מבט ממש טוב על כל המרחב פה, להבין קצת, להיכנס לראש של הציפור ולהבין מה היא עושה פה ולמה היא נשארת. זה גם רואים מפה את כל העמק בערך. נכון. אני הבאתי את הביג גאנס. תותח החדש. וואו. אנחנו קנינו במיוחד תותח לסרטון הזה. זה עולה יותר מזה. אתה רוצה לקנות? בקרוב זה למחירה. היי, צלם את הילוק של השמש. מה אנחנו רואים? סילון של הגורים עולים. כן, כמות מטורפת באוויר, כמו טורנדו של הגורים. נגיד עכשיו יש כמה עשרות אלפים, רק פה. ככה אני לא רואה כלום, שמת רקפת, מלא ציפורים. עוד קטע נחמד בנקודה הזאתי, זה שהרבה פעמים ציפורים שהן מתרוממות פה מכל העמק ומתחילות לעלות, אז הן באות לכיוון הזה בגלל שזה ההר הכי בולט באזור, הם באים ישר לכאן ועולים, ואז זה אחת הנקודות היחידות שאפשר לראות אותם מלמעלה. מה אנחנו רואים שם למעלה? אנחנו רואים משפחה של הגורים, שני הורים ושני ילדים. אוהד, מה אתה עושה? אני מצלם את הגורים עוברים, וברקע מג'ל שמס והחרמון. תראה. גלוריוס. אז נועה, למה ציפורים כל כך מעניינות אותך? אני חושבת שהיתרון עם ציפורים לעומת נניח יונקים שמלהיבים אותי לא פחות, זה שברגע שהתחלתי לגלות אותם, אז גיליתי שיש לי בחצר שלי בבית מגוון משוגע של ציפורים שמתחלפות ומשתנות עם העונה. ככל שנכנסים לזה, אז מכירים עוד ועוד רזולוציות של עופות דורסים, של העונות, של לראות ממש נדידה בעיניים, שזה משהו שהוא מאוד ייחודי לישראל. בישראל לוקחים את זה כמובן מאליו, אבל אם לטייל באירופה אין כמעט ציפורים. גם הרבה אירופאים באים לכאן כדי לראות נדידה. זה ממש ספארי, כאילו, זה כאילו נדידה בקנה מידה עולמי. זה נדידה בקנה מידה עולמי, ובגלל שזה צוואר בקבוק, יש כל מיני מינים של עופות דורסים, שתוך שבועיים כל האוכלוסייה עוברת פה. זה כאילו כמו שהם ראו סרטי טבע של הגנו, אז זה כאילו הדבר הכי מיוחד, יש את זה מיליון סרטים, אז פה יש את זה של הציפורים. אנחנו על ההייווי כזה של ציר נדידה, ועוברות בישראל אזור המיליארד ציפורים בשנה. מיליארד? יש עוד מקום כזה בעולם שעוברים כל כך הרבה? אנחנו השני בעולם מבחינת הכמות שעוברת בעונה, כשהשני הוא דרום אמריקה, פנמה. אנחנו עובדים מעל השבר הסורי-אפריקאי, שזה ציר נדידה בפני עצמו, ועכשיו הנדידה היא נדידת סתיו. זה אומר שכיוון התנועה הוא מצפון לדרום, שמסתכלים על כל כדור הארץ. הם מחפשים חום. הם מחפשים
מזון. יש מקומות שפשוט הכל קופא, או נגיד, יש אזורים מיוערים באירופה שכל הרצפה מתכסה במלא מלא עלים וקרח, ואז פשוט אין להם גישה. זה לאו דווקא כיכר להם? זה כן שם אוכל? זה כן אוכל. טוב, אז הסתכלנו פה קצת על העמק, ואנחנו הולכים עכשיו לחפש ציפורי שיר, זה מה שעושים? הולכים ליער? לכל ציפור יש את השעות פעילות שיא שלה, והציפורי שיר זה בעיקר בבוקר. פה יש פחות רוח. הציפורי שיר קשורות לנדידה? בטח, הן גם נודדות. יותר קשה לראות אותן, אבל הנדידה שלהן באיזשהו מקום יותר מרשימה, כי כזה יצור קטן. ומאיפה לאיפה היא הולכת? זה כאילו יבשות. הרבה מהציפורי שיר הן פעילות ביום. הן אוכלות חרקים שהם גם פעילים ביום. צריך שהקרקע תתחמם כדי שהחרקים האלה יהיו פעילים, ואז הן ניזונות להם. עכשיו, ספציפית בנדידת סתיו, בגלל שהכל הוא עניין של אוכל, אז יש כל האלות למיניהם. עכשיו יש להם פרי, דווקא בסתיו. זה מה שהן אוכלות? כן. זה הפירות של האלה האטלנטית, שהיא ענקית ממש. שתמיד משוויצים בה בחניונים ואיפה שהיא לא נמצאת. אין אלה אטלנטית בארץ שאין שלט שרשום לידה? אלה אטלנטית. כמעט כל הפרי פה זה הגרעין. אז כאילו תחשבו כמה היא צריכה לבלות בלאכול כדי להפיק מזה מספיק אנרגיה. בשביל לעשות הנדידה, הם צריכות איזשהו דלק שיחזיק אותם עכשיו כדי לעוף מרחקים עצומים. בעיקר נגיד לחצות את הסהרה, שזה כאילו המכשול אחד הקשים שיש להם בדרך. בלי אוכל ובלי מים, אז היא פשוט צוברת שומן. יש ציפורים שמתות בדרך? מלא. הרוב מתות, כאילו. וואי, ממש קשה לצלם את הקטנטנות האלה. הם גם נורא קטנים, נורא קשה לזהות ככה איזה חבורה שעפה לך, ואז נכנס ספקטרום חדש לגמרי לחיים של זיהוי, שזה קולות. את יודעת לזהות לפי הצליל שלהם? מה זה? כן. שמעתם מין כזה... כן. שריקה יחידה? אז זה קול של נקר. קורה עם מקור כתום. זהו, שחרור. יש דבר כזה אורבני חקיין? לא יודעת. האורבני שיש הוא חקיין על. אוקיי. כאילו הוא יכול לחכות חתול נניח. או תינוק. ציפורי שיר הן נודדות בלילה, שזה בעצם כמו רוב הציפורים. זה בערך 70% מהמינים נודדים בלילה. למה? אין להם טרמיקות בלילה. נכון, שאלה מעולה. הסיבה העיקרית היא ככל הנראה בגלל שהגוף לא מתחמם יתר על המידה. נחליאלי נודד? הוא נודד, כן. בגלל זה אומרים כאילו... נחליאלי בא בשר. נחליאלי לפני הגשם. כן, בדיוק. הנה נקר, מנקר. אתה רואה אותו? כן, אני רואה אותו מנקר. יפה. שומעים אותו מנקר? שקט? קול. איך הם יודעים לנווט לכם? שאלת השאלות. אז יש כמה דרכים לנווט. לפני זה צריך לשאול איך הוא יודע מתי לצאת. כשהיום מתחיל להתקצר, זה כבר הסימן לציפור. תתחילי לאכול מלא, לצבור שומן ולצאת לדרך. זיהינו סכנאים, שזה ציפור ענקית, והם מתקרבים לכאן. אתה רואה את הלהקה הזאת, העצומה? איך הם קוראים בקלות? הם ממש וואו, כאילו, חתיכת עוף מרשים. מה הגודל שלהם? סכנאי, המוטת כנפיים שלו, מקצה לקצה, יכול להגיע ל3 מטרים. וואו. עצום. זה מטורף. או נגיד הוא יותר רחב מהרכב שלך. בהרבה הרכב שלי קטן. הוא באורך של הרכב שלי. עכשיו, כל סכנאי כזה, כמה הוא שוקל לדעתכם? 3 מטרים. 20 קילו. מה 20 קילו? 50 לפחות. יש להם עצמות חלולות. יפה. עם גלים. אוקיי. כמה הוא? אני אומר 15. הוא שוקל 8, 10 אולי. כי הוא צריך לעוף, כאילו, הוא לא יכול להרשות לעצמו לשקול. לא, הוא פשוט נראה שמן. אוהד לומד דברים חדשים. אז על הניווט, יש כמה דברים שעוזרים להם. קודם כל זה השמש, כמו שאנחנו מנווטים עם השמש. בלילה, אז הם משתמשים בכוכבים, ויש להם ממש מפה בתוך הראש, מפת כוכבים. מלבד זאת, יש שדות מגנטיים סביב כדור הארץ, וגם בעזרת זה הם מנווטים, ולחלק גדול מהעופות, זה נושא שהוא נחשב יחסית חדש במדע, וחוקרים אותו ומנסים להבין אותו, יש להם חומר בתוך הגוף איפשהו, שנקרא מגנטית, והם ממש חשים את השדות המגנטיים של כדור הארץ, ומנווטים גם בעזרת זה. והם רואות מצוין, פה דורסים, יש להם, תחשוב על עדשה שממש יש להם הגדלה, אז הם רואים בצורה שאנחנו לא יכולים בכלל לתאר או להבין אותה בשום צורה. וחלקם גם קצת מריחים. ככה צדים ציפורים. אבל שוטינג פיקצ'ר, מה שנקרא. יש פה אחד עם מקור ענקי. זה המגלן.
כן. החיה פה שאנחנו רואים זה החיה עם הרגליים הכי ארוכות בטבע יחסית לגוף שלה? כן, התמירון. אלה ענפות שנקראות נבנית קטנה. נבנית קטנה. לענפה שהיא אפורה, קוראים ענפה אפורה. צוחקת כי כבר אמרנו את זה. לא אמרת אותו. נשאל שוב. הענפה אפורה, קוראים לה ענפה אפורה? לא, זה לא ככה. זה כן ככה. איך שאלת? הענפה האפורה זאת הענפה שהיא אפורה. ככה שאלת. זה ההיגיון היחיד בשמות של הציפורים. למה קוראים לה ככה? היא ענפה והיא אפורה. היא ענפה והיא אפורה. אתה רואה? זה קל. כן, ואיך קוראים לענפה הלבנה? ענפה. לבנית. זה כמו... יש שם חסידות שחורות שזה היא הכי יפה בעולם. תמיד צריך לתפוס את ההגה, תעשי את זה. סבבה. חינוכי. אתם רואים? שחורים זה חסידה שחורה. כן. וואי, איזה נקי הוא. זה מהממת. יש פה את הדורס הזה, שהוא נגיד גם יכול לאכול ציפורים, אז אם הוא ירד פה למטה קרוב, אז העופות הקטנים יברחו ממנו. עכשיו תראו שכאילו כשהוא עף הוא מחזיק את הכנפיים כזה בצורת V, כאילו הכנפיים מעל הגוף שלו. והוא תמיד עף ככה, זה משהו שמקל על הזיהוי שלו, גם שהוא ממש רחוק, אני יודעת שזה זרול. זה כדור שטגן. זה כדור שהוא בעיקר עושה רעש. כדי להפקיד אותה. כן, פה, באזור הזה, תודה לאל, אף אחד לא יורה בסכנאים ישירות. אבל בבית שאן כן יורדים. יש מקומות שזה עוד קורה התופעה הזאת, אבל כאן באמת שאני מכירה את הבריכות האלה היטב, ובחיים לא ראיתי פה סכנאי שירו בו, אבל כן מבריחים אותם. כי כל סכנאי כזה שאתם רואים שהוא חתיכת מפלצת ענקית, צריך לאכול ביום בערך קילו דגים. הוא לא כמו ציפור שיר, הוא לא יכול לצבור מלא שומן, כי בגודל הזה הוא לא יכול לסחוב את המשקל, הוא לא תופס דג במקור ואף איתו, כי זה כבד מדי. ובעצם כל פעם שהם עוצרים פה, חייבים לאכול. מה שקרה בישראל זה שאת כל הנופים של הבית גידול הלך, שפעם היה ביצות והיה מאוד עשיר בבעלי חיים, אז זה הפך להיות בריכות דגים. ובגלל זה בבריכות דגים יש שפע מטורף של ציפורים, ויש כל הזמן איזשהו מאבק בין מגדלי הדגים לעופות. הסיפור של העמק החולה ספציפית זה באמת הממשק הזה בין הציפורים לחקלאות. אם זה סכנאים ודגים, ואם זה עגורים וגידולי שדה. פעם הם היו רק עוברים פה, וכשהיו פה שינויים בחקלאות, ביחד עם ההשבה של כל המקור מים הענק הזה, אז הם התחילו להישאר ולבלות פה ממש את כל החורף, לא להגיע לאפריקה. הם למעשה קיצרו את הטווח נדידה שלהם, שזו תופעה מאוד ייחודית בפני עצמה, כי בערך תוך 40 שנה, ממצב שהיו פה נשארים אולי נגיד 1,000 עגורים, לזה שהיום זה כבר 50,000. יש פה מגרש בשטח, מה הוא עושה? הוא שומר על השדה שנמצא משמאל אליו. הגירוש הגורים, זה משהו שיש בעוד מקומות בעולם? אני חושבת שזה קיים בעוד מקומות, אבל לא בצורה הזאת ולא במסות האלה שקיימות פה. עכשיו אני אראה לכם בלייב איך עושים את זה. יש לך פשוט מראה ביתית. פשוט מראה, ואני לומדים ממש ישר למצוא את הזווית, כאילו עם השמש. אני עושה מין כזה, השמש באה אליי ואני מכוונת אליהם. ואז זה מין כזה, מגרד אותם כזה מעל השדה ודוחף אותם לכיוון שאתה רוצה. אני יכולה להגיד לך, בגלל שיצא לי לעשות את זה, שהם מאוד מאוד סטגלטנים. והסף פחד שלהם הולך ועולה כל הזמן, וצריך כל הזמן קצת להמציא דרכים חדשות כדי שהשיטה תעבוד עליהם. ולפעמים משתמשים גם ברעש, ואז נגיד הזקה כזאת היא מאוד חזקה. מה עם עופות דורסים? נראה פה גם דורסים גדולים? אנחנו נוסעים ספציפית לשדה אספסת, כי זה גידול שהוא נשאר כל השנה. בגלל שהוא כל השנה, אז מספיקים להתפתח בו מלא מחילות של נברנים. כשמשקים את האספסת עצמה, אז ממש כל המחילות של הנברנים מוצפות במים, והם חייבים לעלות החוצה כדי לברוח, להציל את עצמם. ואז יש ממש סעודה של דורסים. רגע, היא יוצרת פה עליי, חוזרת. אבל מה זה? קצקה שחורת כתף. ראינו אותה למעלה שהיא רבה עם העורב. היא רבה עם העורב. כן. הרבה פעמים העופות הדורסים, נראה אותם יושבים דווקא על הקרנוע הזה. זה מציף את הקרקע וזה גורם לכל הנברנים שיש שם לברוח החוצה. הם מחכים לרגע הזה. אז הסיכוי הכי טוב לעופות דורסים זה בשדה שהוא בהשקיה עכשיו. ברגע שמשקיעים, כן. אז יהיה התקבצות של דורסים ביחד ויהיה מין פיסטינג כזה. איזה עית זה? זה נראה לי כמו עית שמש. אני רואה אותו. הוא מסתכל עלינו. Oh no.
דן, אתה עושה מבצע אבל נינג'ה? שלא נצא כאילו... רגע, נקו. איפה הוא? נמצא אייט. שם את חושבת הוא הגיע לאייט? אם הוא יהיה חכם, הוא יעצור ממש לפני הגלגל הזה, אתה רואה? ויתחבק כזה מאחוריו. הנה, הוא עושה את זה. הנה, הוא עושה את זה, בדיוק הוא עושה. ניסיתי להתחזות לאגור, שמתי את הכובע. אנחנו אמרנו שאתה חכם שהתחבאת מאחורי הגלגל. עשיתי שם במבצע אנטבה. וואו, זה הכי קרוב שיכול להיות עם האייט. וואו. מדהים. וואו, זה באמת ממש מדהים. תראו, מתקרב ממש. יואו. רגע, אז בארץ יש כל מיני מקומות ששווה ללכת לראות ציפורים, לאו דווקא מכחולה. בסתיו שווה להיות כאן ולראות את הסכנאים, שבדרך כלל אוקטובר זה החודש הכי חזק שלהם, ויכולה לנחות פה להקה של 9,000 סכנאים. זה מטורף. ביום אחד כל ה-9,000 האלה נוחתים, ממלאים את כל האגם בלבן, יום אחר כך שמתחיל להתחמם ומתחילות להיות טרמיקות, מתרוממים וממשיכים הלאה. לרוב הם יישארו ללילה אחד, ובוקר אחרי זה המשיכו הלאה. כדי לראות את המסה הזאת של הסכנאים, אתה צריך להיות פה, או ברגע הזה שהם נוחתים, או אתה יודע שנחתו היום, סבבה, אלה מחר בבוקר יצאו מפה. באביב עדיף להיות באילת, ואז כל הציפורים שחוזרות מאפריקה וחוצות את הסהרה, הן רק מתות לעצור עכשיו. אפשר לראות שם ריכוז מאוד מאוד גדול, גם של דורסים וגם של המון עפות אחרים, שמנוקזים לאילת שהיא כזה נקודה מאוד צרה, שעוברים בה כמויות מטורפות של ציפורים. במרכז זה די דומה באביב ובסתיו בכמויות שלהם. זה לא הבדל כמו בשני הקצוות. השיא אולי של היום שלנו זה יהיה לראות את ההתכנסות של העגורים, שהם כולם באים מכל רחבי העמק, וחלק עוד שמגיעים לנבידה, ונוחתים בזמן השקיעה בתוך המים. לפני השיא של היום בשקיעה היה לנו זמן להביא חומוס. בינתיים, אני פה בוויס אובר אספר לכם על משהו חשוב ששכחנו להזכיר בסרטון. מיליוני הציפורים האלה הם חלק בלתי נפרד מהרבה מערכות אקולוגיות. בגלל שאנחנו נמצאים על צוואר הבקבוק של הנדידה שלהם, אנחנו זוכים לראות כל כך הרבה במקום כל כך קטן. אבל זה גם אומר שפגיעה בחיות המעופפות האלה פה בישראל היא מאוד משמעותית בעוד הרבה בתי גידול באירופה ובאפריקה. למזלנו, כמעט ולא יורים בהן פה בארץ. מה שחשוב שאנחנו האזרחים הפשוטים שמטיילים בטבע נעשה כדי לא לפגוע בציפורים, זה כמו תמיד, לא להיות חרות, לא להשאיר זבל בטבע. ואם בא לכם לעשות עוד טיפה, אז לאסוף את מה שמצאתם. יאללה, בואו נמשיך לשקיעה. אז אספנו חומוס, ואנחנו הולכים לנקודה הכי טובה לראות את העגורים נוחתים. אנחנו חוזרים פה בנדידה הגדולה. כן. אלה פה בשמיים מגיעים מאירופה, נוחתים פה, הולכים לישון. זה בדיוק השעה שהם מתחילים להתכנס באגם, ומהרגע הזה הם נשארים פה עד מחר באור ראשון, כמו שראינו בבוקר, הם התחילו להתפזר לכל עבר. אבל אני יכולה להגיד לך שרוב האנשים באים בשעות חיבור. כזה אמצע היום. כמו כל מקום. תראה כמה. אני לא רוצה זה משוגע. זה הכפיל את עצמו עכשיו או משהו. תראו אתכם, לא התלהבתם ואתם שניכם כמו איזה שני ילדים מתלהבים במצלמות עם העדשות הענקיות. שוב תודה לקפה טורקי עילית על התמיכה בסרטון הזה וללנטייל על השיתוף פעולה ודן. תודה שצפיתם, יש פה מיליארד ציפורים. זה מרשים אותי, כל פעם מחדש. ותמיד כך? אלה באו מרוסיה. שומע על המבטא שלהם. לא. בואי נעשה סשן מילים, שמות מוזרים של ציפורים. וואו, זרקי מאיפה הכל. להתחיל. פרפור הקוד, סיקסק, קיבית מצויצת, עלבית צהובת גבות. עגור אפור, סכנאי לבן. ענפה אפורה, ענפה לבנית. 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 לבנית קטנה, לבנית גדולה. ענפית בקר. יש פה גם חסידים.